תפיסה לאומית בלתי רגילה של סומות, של להחזוק בקרקע כדי להמשיך לחיות בתנאים שהישראלים מציבים לך. והרבה לא עומדים בזה, אי אפשר להאשים אותם. ההגירה מרצון הפלסטינית מהגדה המערבית היא הרבה יותר גדולה מהגירה הכפויה מהגדה המערבית. ההגירה מרצון של הפלסטינים בישראל מתחילה להגיע למספרים הרבה יותר גדולים מהגירה הכפויה. כי זה חלק מהתוכנית, אתה נותן מכה לכדור כדי שהוא ייתן מכה לכדור אחר. ותהליך השלום לא עוצר את זה. הדרך היחידה, ובזה אני הולך לסיים, לגמור את המבנה האידיאולוגי הזה שמסביר את המדיניות הישראלית היום ב-2014, לאן שלא תסתכלו, ביפו, באקו, בנגב, בירושלים, בסילואן, בשייח ג'ראח, בנצרת, איפה שלא תסתכלו, זה ה-DNA הזה של התיאור האתני. אתם לפעמים, לדעתי אנחנו עצמנו לא מודעים כמה הוא מובנה בתוך המערכת החינוכית, התרבותית, הפוליטית ובעיקר התפיסתית של היהודים במדינת ישראל. גם אנשים שלא יודעים לאיית תיאור אתני, מאמינים בו אמונה שלמה בציבור היהודי. כי על זה הם חונכו. הם לא חונכו שאתה צריך לסלק את הערבים בשביל לחיות. אם אתה רוצה מדינה משגשגת, בטוחה, בטוחה, לא מסוכנת, אתה צריך לתמוך באופן ישיר או עקיף, בוטה או רך, בנושא של התיאור האתני. זה כל ילד ישראלי יהודי מקבל לתוך העורקים שלו, דרך מערכת החינוך, אחר כך דרך מערכת האינדוקטרינציה של התקשורת, הצבא, האוניברסיטה, זה הופך להיות דבר מאוד מאוד חשוב. אני אדם סובלני, כי אני לא רוצה לגרש אותך, אבל אני יודע שאם אתה לא היית פה, החיים שלי היו נהדרים. זה כמובן שטויות, אבל זה לא משנה. זה העוצמה של המחשבה הזאת. יש מונחים שכבר אסור להשתמש בהם לדעתי. אחד מהם זה הכיבוש. אין כיבוש של 46 שנה, זה בדיחה. זה משהו שישראלים והפלסטינים המציאו. אין, מדינה לא כובשת מקום 46 שנה, הרי שהיא קיימת 19 שנה. זה פשוט לא הגיוני, זה כמו איזה שהדוד שלי יהיה קטן ממני. זה קורה לפעמים למשפחות, אתם יודעים, שהדוד, יש לי דוד שהוא בן 7, נישואים שלישיים. יש אדם בן 45, יש לו דוד בן 7. אבל זה לא נורמלי, זה לא טוב, הדוד הזה לא יכול ממש להגיד לבן אחיו מה לעשות. זה בדיוק ההפך. מדינה שקיימת 19 שנה לא כובשת שטח 46 שנה. תנסו להעביר את זה בקורס היסטוריה או מדע המדינה בשום מקום בעולם. לא יבינו על מה אתם מדברים. מדינת ישראל מזמן סיפחה את הגדה המערבית. מזמן. הגדה המערבית היא חלק מישראל הגדולה. היא חלק מהרפובליקה הישראלית ששולטת מהים עד הירדן. ששולטת בחיים של הפלסטינים בצורות משטר שונות. לא כל הפלסטינים נתונים לאותה צורת משטר חוקתית, זה נכון. יש 13 שיטות משטר במדינת ישראל. 13 קבוצות פלסטיניות, כולם, כולל אלה ברצועת עזה, תחת שלטון ישראלי. זה דבר אחד. דבר שני, לא נדבר על שלום. שלום עושים באמת בין שתי מדינות, מדינה אחת כובשת, מדינה שנייה, והיא נסוגה, יש שלום. איזה... נדבר פה על שלום, זה מין מונח שאנחנו ביזינו אותו, רמסנו אותו, עשינו ממנו צחוק. הוא לא משמעותי בכלל. אתה לא מסיים תיאור אתני על ידי הסכם שלום. אתה מסיים תיאור אתני על ידי זה שאתה מפסיק לעשות תיאור אתני. והסיבה היחידה שאתה מפסיק לעשות תיאור אתני, זו אותה סיבה שאתה מפסיק לקיים משטר אפרטהייד בדרום אפריקה. זה כשהמשטר נופל. כשהמשטר מוחלף. כשמשטר של אפרטהייד ודיור אתני מוחלף במשטר דמוקרטי, אז יש סוף לעושק, לכיבוש, לדיכוי. תפיסת השלום הישראלית הבסיסית אומרת, משטר של דיור אתני ושל אפרטהייד הוא משטר שאנחנו רוצים לקיים רק בחלק מפלסטין. חלק קטן של 80%. זה הכל. ומגיע לנו פרס נובל לשלום, ומגיע לנו ספריית השלום. ומגדל השלום, הכל מגיע לנו, כי אנחנו אנשי שלום. אנחנו אפילו לא חושבים לבוא ולהגיד, אדוני, בוא נחזור להחלטת החלוקה. כי כולנו, הם באים בעיקר מעולם
מדעי המדינה האמריקאי של עולם, הכל מבט כזה עסקי. אז לא, אם זה מבט עסקי, אז יכול תציעו 50%. בסדר, אתם אנשי שלום ואתם רוצים לחתוך את התינוק לשניים, אתם לא רוצים שהתינוק יחיה, אתם רוצים לחתוך אותו לשתיים, כי זה צודק, זה לא חכם, אבל זה צודק. אז יכול תציעו חצי מהתינוק. מה זה הרעיון הזה להציע את הציפורניים ואת הגרביים לפלסטינים, את כל השאר לקחת? ועוד לקרוא לעצמך מחנה שלום, ולצערי אפילו למות על זה. חלק מהם שילמו בחייהם של הרעיון האווילי הזה. ארבע מונחים הם רלוונטיים. אפרטהייד, מאוד רלוונטי למדינת ישראל. מבחינה אקדמית, הבדלים עצומים בדרום אפריקה של אפרטהייד לישראל של אפרטהייד. יש הבדל. אבל בבסיס, במהות, רעיון ההפרדה, תפיסת ההפרדה הישראלית ותפיסת ההפרדה של המשטר האפרטהייד בדרום אפריקה היא אותה תפיסה. גם המאבק כנגד האפרטהייד היום, כפי שהוא בא לידי ביטוי בשבועות האפרטהייד השונים שמתרחשים בעולם, דומה מאוד למאבק הסולידריות בדרום אפריקה. זאת אומרת, יש פה משהו מאוד מאוד בסיסי. המונח השני הוא טיהור אתני, אני לא אחזור עליו, אני חושב שהקדשתי לו מספיק. המונח השלישי אין לו מילה בעברית, יש לו איזו מילה לא ברורה כל כך בערבית, אז אנחנו נשתמש במילה הלועזית, קולוניאליזם. אני יודע שיש מילה בערבית, אבל קולוניאליזם הוא טוב, לא צריך לעבור לשפה אחרת. קולוניאליזם זה מונח שאומר שאם אתה מתיישב בארץ של מישהו אחר, ואתה עדיין ממשיך לעשות את זה ב-2014, ואתה לא מוכן להודות שאתה דור שלישי של מתיישבים, והם דור עשירי של ילידים, ושאתה צריך למצוא את מערכת היחסים הנכונה, לסדר את היחסים בין המתיישבים לילידים. אם אתה לא משתמש בשפה הזאת, אז אתה מבטיח שהסכסוך ימשיך לתמיד. אתה יכול להניח שעם הפצצות אטום שלך והצבא הרביעי בגודלו בעולם, אתה תמיד תנצח, אבל אתה רואה את העולם הערבי, אתה רואה את האביב הערבי, אתה נמצא על הטיטניק, גם אם יש לך את הקבינה הכי טובה. והמונח הרביעי, וזה אסיים, הוא שינוי המשטר, ולכן אני חושב שכל פעולה פוליטית מלמטה, מלמעלה, מבחוץ ומבפנים, למען משטר דמוקרטי לכולנו, בין הנהר הירדן לים התיכון, כולל חזרתם של הפליטים ושילובם במשטר הדמוקרטי הזה, כחזון, אני לא חושב שישר מחר בבוקר להקים אותו, כל ניסיון לחפש גרסאות יותר רכות של זה, פחות משכנעות של זה, עידון לכישלון. זה פרויקט אדיר שמחייב המון ויתורים מצד האוכלוסייה הילידית ברמה הלאומית, מחייב את האוכלוסייה המתיישבת לוותר על זכויות יתר שהיא נהנית ממנו, מהם עד היום, אבל זה השיחה היחידה של דעתי, היא שיחה של פיוס. היא שיחה של הסדר. כל שיחה אחרת היא איך לייפות את המשך הטיהור האתני, את הקולוניאליזם והאפרטהייד. ויש לי הרגשה שגם אם הישראלים חושבים שהם מצאו את כל השיטות הטובות בעולם לעשות את זה, כדאי להם להסתכל לעולם הרחב, כי שם כבר לא קונים את הטיוח ואת השקר הזה. תודה רבה. אני מניח שחלק ממה שעוברים או עברו האפריקאים האמריקאים בארצות הברית בחלקו דומה למה שעוברים פלסטינים ישראלים למשל מבחינה של חוקים, מבחינה של יחס של בתי המשפט, מבחינה של יחסים התושבים ובוודאי יש גם השוואות לתקופות שחורות יותר או קשות יותר בארצות הברית, בייחוד חוקי האפרטהייד בדרום ארצות הברית לגבי מה שקורה בגדה המערבית. אין לי בעיה עם ההשוואה הזו, אני תמיד רק שואל את עצמי במה ההשוואה מועילה בסופו של דבר, ויש משהו כמעט טוטלי שעוזר לי להבין, לי כהיסטוריון, עוזר לי להבין את מה שקרה פה ומה שקורה פה ומה שלדעתי צריך לקרות פה במקרה של דרום אפריקה שמאוד מדבר אליי, כולל התהליך של הפיוס אחר כך.
כולל תהליך של ועדת האמת והפיוס. ישראלים יצטרכו או לעמוד לדין או להגיע לסוג הפשרות המוסריות, כמו שראיתם בוודאי בכמה סרטים על דרום אפריקה, שבהם גם אנשים ב-ANC שפקעו בחפים מפשע וגם מובילי המדיניות של האפרטייד בסופו של דבר הלכו לשיחה של פיוס ושל אמת. זאת אומרת, יש משהו במודל הדרום אפריקאי שמספק אותי, שאני לא מרגיש צורך ללכת. אני בכלל, אני חושב, הסיפור של העבדות בעיניי קשור הרבה יותר לסיפור של השואה. שם זה חזק בעיניי, זה מין שואה מתמשכת שהעולם הצליח לשכוח. לגבי העניין של ההבדל התרבותי שמביאים אותו כעיקרון, פה כמובן אנחנו כולנו עברנו כל מיני תהליכים שיצרו את התחושה הזו של הבדלים תרבותיים, כי יש פה כל כך הרבה פרחות, כל כך הרבה הנחות לא נכונות, שרק אם אתם רוצים לאכול ארוחת בוקר איתי, אנחנו יכולים להתחיל להתייחס אליהם, אבל אני אגיד רק בראשי פרקים שלוש מהן, מהנחות המוטעות האלה. הנחה המוטעת הראשונה היא שהעיירה היהודית הייתה איזה פלא תרבותי של עוצמה אינטלקטואלית, איזה עולם כזה ששם בכיס הקטן כל תרבות אחרת. היה להם הומור, היה להם רבי, היה להם כל מיני אנשים מאוד עשירים שניהלו להם את העניינים, חיו בזבל רוב הזמן. זה לא היה עולם תרבותי יותר עשיר מהעולם של יפו בתקופה המקבילה, אלא להפך, הוא היה אדם, היה עולם הרבה יותר עני מבחינה תרבותית. אז אני לא יודע לזה, כי לדעתי כשמדברים על הבדלים תרבותיים, בואו לא נשלה את עצמנו, לא אומרים אתה אחר, אתה פחות טוב, אתה פחות תרבותי. כל ייצור הידע במדינת ישראל, האקדמי, הפוליטי, הוא שככל שאתה יותר קרוב לאירופה בתודעה שלך, אתה יותר מתקדם, ככל שאתה קרוב יותר ל, אני יודע מה, מקה, אתה פחות מתקדם. אז ככל שאתה מקרב יותר לאודסה, דעתי אתה פחות מתקדם, ככל שאתה מקרב יותר ליפו, אתה יותר מתקדם. אבל זה עניין של, שאסור לקבל אותו, לקבע אותו. זה דבר אחד. פרחה שנייה, זאת אומרת, הנחה מוטעת אחת לגבי העניין, השני לגבי העניין התרבותי, זה כמובן כל היהודים שהגיעו מארצות ערב, שכאילו מבחינה אתנית הם באים מאיזה עולם אחר. הם בעולם הערבי היו יהודים, מוסלמים ונוצרים, כולם ערבים. הסבירו ליהודים שהביאו מארצות ערב, אתם רוצים להיות אזרחים לא דרגה שנייה, תעשו די ערביזציה. תעמדו מול הראי, תאבדו את המבטא הערבי שלכם, תשנו את השם שלכם לשם עברי. אם היו יכולים, היו נותנים להם טלק לצבוע את האור. בסדר, זה העניין של יהודי מרוקו שחיים היום דור שלישי בעיירות פיתוח, שיסבירו לי שהעסק הזה היה משתלם. בסדר. אני לא יודע, זה עניין, אבל להגיד שיש פה שתי תרבויות שונות, יהודית וערבית, אני בספק. עכשיו, אליטות מתמערבות, יש בשני הצדדים. כולנו חיים בעולם גלובלי ולוקלי, ואירופה וארצות הברית שולטת בחיים שלנו, וחלק מאיתנו מוכן לקבל משם דברים, וחלק מאיתנו נלחם במה שהם נותנים, ואצל כולנו יש מינונים שונים כאלה ואחרים, זה לא מתחלק בין פלסטינים ליהודים, זה לא מתחלק אפילו בין נוצרים למוסלמים, זה מתחלק באופן אישי לגמרי לגבי מערכות היחסים שאתה רוצה לחיות בהם, הנכונות שלך להילחם בחברה שלך, לא להילחם בחברה שלך, הניסיון הזה להכניס את זה למגירות שפוליטיקאים קבעו, זה קבוצה א', זה קבוצה ב', זה קבוצה ג', אגב, זה מנהג קולוניאלי מאוד מאוד ידוע, אתה צריך מגירות לאנשים כדי יכול לסכסך ביניהם גם אחר כך, ככה אתה רק יכול לנהל אימפריה. אני מציע לכולנו להשתחרר מהעניין הזה, אני עוד אחזור לזה כי זה נקודה אחרת שנשאלה. קונפדרציה, דו-לאומית, מדינה דמוקרטית, תראה, קודם כל, כל שיחה שמוציאה אותנו מהאמונה הדתית בשתי מדינות, כמו שיש לאורי אבנרי, או לנורמן פינקלשטיין, או לצערי אפילו לנועם חומסקי, ידידי, לא ששניים אחרים לא ידידים שלי, אבל הוא יותר, זה כבר טוב, זה כבר טוב. אז אם מישהו מדבר על קונפדרציה, מדבר על מדינה דו-לאומית, אני אומר, משהו קורה לו בראש, שהוא מבין שהייתה כבר הלוויה ששתי המדינות, רק לא הזמינו אותו. אנחנו לא עושים קיצורי דרך במקום הזה, ובדרך כלל זה עולה לנו בהמון דם. אני בעד פעם לנסות לקפוץ על איזה מדרגה.
פעם אחת או שניים. ההבדלים שאתה דיברת עליהם למעלה, על ההבדלים בשתי החברות, תראה, כל העולם, לא רק הערבי, גם העולם האירופאי, אחרי כל גלי ההגירה שהגיעו מהעולם הערבי ומהעולם המוסלמי, כולנו חיים בעולם רב תרבותי. ובעולם רב תרבותי, בעולם רב תרבותי יש הבדלים משמעותיים בתפיסות עולם קבוצתיות. יש. על דברים מאוד מאוד עקרוניים. החברה האנושית עוסקת במקומות שונים בעולם בניסיון למצוא איזשהו בסיס שמאפשר דיאלוג. אני לא חושב שאתה בונה בסופו של דבר ניצחון בשיחה. נגיד, אדם לא מאמין מול אדם מאמין, לא מנצח אותו. הוא לא אומר לו, תן לי עוד שנה, אני אשכנע אותך שאין אלוהים. ולא ההפך גם. גם לא ההפך. השאלה היא, איך בונים מרחב ציבורי שמאפשר את המשך השיחה הזו בלי לפגוע אחד בשני. אבל לחשוב שזה משהו שנפל רק עלינו, הפלסטינים והישראלים היהודים שחיים פה, כל העולם מתלבט בזה. זה דווקא באמת משהו ש... אני לא אומר שיש לי פתרון קל לזה, אבל פה אנחנו חלק ממאמץ אנושי מאוד מאוד גדול לכבד את האחר ולמצוא איזה שיחה. עכשיו, אף אחד לא מצטיין בזה יותר מדי בחברות האנושיות הקיימות, אבל יש צעדים טובים קדימה, ויכול להיות שהחוכמה לא באה מן המערב הפעם. יכול להיות שהיא תבוא ממקום אחר, אבל זה בהחלט משהו שצריך להתמודד איתו. במבנה הפוליטי הנוכחי, אין לנו שום סיכוי בכלל להתחיל את ההתמודדות הזו, כי הקיום של מדינת ישראל כמדינה אתנית, תלוי בהמשך הסכסוכים בין נוצרים למוסלמים, בין יהודים לערבים. יש אינטרס מובנה למדינת ישראל, שכל הזמן יהיה מצב סכסוך קיים. אחרת, אין קיום למדינה הזו, מדינה שהיא יותר צבא עם מדינה מאשר מדינה עם צבא, מדינה שביטחון זה הדבר הכולל לכל דבר אחר, הם לא יכולים להתקיים בלי זה. להגיד להם במקום זה, אפשר לשוחח בין הצדדים, זה אחד מהרעיונות החדשים שאני צריך להביא. תיאור אתני ובניית בית המקדש, שוב אני חוזר לזה, ברוב הזמן המתארים האתניים והגדול שבהם, דוד בן גוריון, לא התעניינו בלבנות בית מקדש. בן גוריון אפילו לא היה חשוב לו שירושלים תהיה בירת ישראל מצידו. הם קולוניאליסטים אמיתיים, הם באמת רוצים את השטח בלי האנשים. זה דבר ראשון. את השטח בלי האנשים. עכשיו, אם כל הפלסטינים ישבו במסגד אל-אקסה זה בסדר. הם לא הפנאטים המשיחים. זה נכון שהציונות גם פיתחה תנועה משיחית מאוד מאוד רצינית. אגב, המופתי חאג' אמין אל-חוסייני טעה בעניין הזה טעות מאוד גדולה. הוא ריכז את כל האנרגיות שלו בלמנוע את בניית המקדש, כמו שהוא קרא לזה, על חשבון מסגד אל-אקסה. הוא ניסה לגייס את כל האנשים בפלסטין למרד בשם הרעיון הציוני לבנות בית מקדש במקום המסגדים. במקום להבין שהדחף הציוני המרכזי זה לא לבנות בית מקדש, זה להקים עוד קיבוץ ועוד מושב ופחות כפר ופחות שכונה. איך שוברים מיתוס? קודם כל, אגב, רוב ההיסטוריונים החדשים הישראלים מצאו את רוב העובדות החדשות בארכיון הישראלי. וזו שאלה נורא מעניינת. למה הישראלים אחרי 30 שנה פותחים חומר שהיום הם מודים ומזיק להם והם סגרו אותו? הוא בו היום סגור. למה הם פתחו אותו אז? אני אגיד לך למה, משום שהם האמינו שרוב האנשים הם מוצרים מוצלחים של פס הייצור הציוני. לא מוצרים פגומים כמוני, שאיפשהו נפלו מהפס בדרך. ואני ראיתי את זה בארכיון הישראלי. אני ישבתי עם עוד 60 היסטוריונים ישראלים. ישבנו על אותם מסמכים. ואני אמרתי להם בזעזוע, תראו מה אני מצאתי פה. אחד מהם, אני זוכר תומות, זה היה יוסי אולמרט, האח של אהוד. הוא היה היסטוריון. כן, נכון, נכון, הוא היה היסטוריון. אני זוכר שהראיתי לו את המזרחה. אני אומרת לו, תראה, יש פה פקודות ברורות לגירוש כל הכפרים. אז הוא אומר לי, כן. מה אתה מתרגש? אמרת לו, אבל אתה בחוץ, כבר היה אז דובר ממשלה וכזה, אתה אומר שערבים ברחו מרצון. הוא אומר, בטח, מה אתה רוצה שאני אגיד? שגירשנו אותם. אפשר לשבור את המיתוסים לידי ארכיונים הישראלים. אפשר להאמין לזיכרונות של פלסטינים ולא רק של יהודים. ואפשר להבין, אתה יודע מה, אפשר להיכנס לאתר של משרד החוץ האמריקאי, שיש שם
ניסוח מאוד ברור של מה זה טיהור אתני. אם אתה עזבת, אם אפילו לא גירשתי אותך מיפו, אם אתה ב-48 פחדת שהיהודים הולכים לגרש אותך, אני אפילו לא גירשתי אותך, עזבת את הבית והלכת לבן דודה ב... לא בדודה, לבן דוד בבירות, כן? ואמרת, הכל יירגע, אני אחזור, ואני בתור מדינת ישראל לא נותן לך לחזור, ביצעתי נגדך טיהור אתני. עם כל היהודים האמיצים שעזבו את תל אביב כדי שהפחונים האלה שסדאם חוסיין שלח ב-91 לא ייפלו להם על הראש, היו נוסעים לאלת ולהב, לא היה נותן להם לחזור, הוא היה מצייר אתני את תל אביב. אין פה, לא צריך הכל בארכיונים. צריך עיניים פקוחות ושפה נכונה כדי להבין מה קרה פה ומה קורה. דרום אפריקה ואלג'יריה. אני לא יודע אם אבו ג'יהאד, זה מעניין אם אבו ג'יהאד היום היה משווה את המאבק הפלסטיני למאבק אלג'יריה. בשנות ה-50 וה-60, ההשוואה לאלג'יריה הייתה נכונה לגמרי. כי בתפיסה הפלסטינית עדיין הייתה איזו מחשבה שמדובר פה בתנועה קולוניאלית שאולי יש לה גל שני לכל היותר. זאת אומרת, שאתה באמת היסטורית, יש לך הזדמנות, שמישהו מתנחל לך בבית, יש לך הזדמנות לסלק אותו ביום שהוא בא. כל יום שעובר מאז שהוא בא, היכולת שלך לסלק אותו הולכת וקטנה. כשהוא כבר דור שלישי פה, הוא חלק מהתמונה. הוא חלק מהתמונה, ואפשר להיות אחמדינג'אד ולהגיד שהפתרון הכי טוב הוא שהיהודים יחזרו לארצות מוצאם. אפשר. אין בעיה, זה לגיטימי לגמרי להגיד את זה. אני חושב שזה בזבוז זמן, ולכן המודל הדרום אפריקאי הוא כל כך חשוב. המודל הדרום אפריקאי בא ואומר, לא עניין של צדק היסטורי, הוא בא ואומר, הזמן יצר פה עוד קבוצה אתנית. תקרא לזה הדור השלישי, הדור הרביעי של המתיישבים. הם חלק מהמציאות שלנו. אני לא אוהב את המשטר כמו שהוא עכשיו, אני לא אוהב את מערכת היחסים בין המתיישבים לילדי כמו שהיא עכשיו. ואולי באמת, הילידים, הפלסטינים, צריכים להגיד למתיישבים, אז מה, איך אתם רואים אותנו במדינה? אם אתה אומר לי, אנחנו רואים אתכם בפולין, אז קודם כל אני אבקש לשים אותי בפריז ולא בוורשה. ודבר שני, אני לא יודע אם זה תורם להצלחה שלך או שלי לחיות פה בשלום, אבל זה באמת עניין אישי שלך. מה יש לנו פה עוד? מה הסיבות שהכריחו אותי? זו הייתה שאלה באנגלית. מה הסיבות שהכריחו אותי לעזור, והאם זו הייתה החלטה נכונה? אני לא עזבתי את הארץ, אני עזבתי את אוניברסיטת חיפה, שלהרבה אנשים אולי היא הארץ, אבל אני לא בעיניי. והלכתי לעבוד באוניברסיטה האנגלית. אני לא יכול היום לעבוד באקדמיה הישראלית, אף אחד לא ירצה להעסיק אותי, אני גם לא בטוח שאני רוצה להיות מועסק באקדמיה הישראלית. אז אני על הקו. האם להיות על הקו זה רעיון טוב? אם אתה עושה מיילים, אז כן. ואתה רוצה טיסות חינם, זה רעיון טוב. יש לך משפחה, זה לא רעיון כל כך טוב. אם אתה לא אוהב לטוס, זה רעיון פחות טוב. יוזמה הסעודית היא עדיין בתוך אותו עולם של מונחים שאני חושב שהוא מסוכן. העולם של שתי המדינות. יכול להיות, אני אדם פתוח, יכול להיות שאם מישהו היה אומר לי, תשמע, בוא נתחיל עם זה, כי אולי זה יוביל אחר כך לדברים יותר טובים. להבנתי, השמאל הציוני הישראלי היה כמובן צריך לקפוץ על היוזמה הסעודית. היא מייצגת את כל מה שהוא מאמין בו חוץ מדבר אחד. זה ה-DNA הזה. ברגע שיש אפילו שליט סעודי שהעניין שלו בשלום, אני לא רוצה להעליב אף אחד, אני לא חושב שהוא עמוק, אבל אפילו כשיש יוזמה כזו שנוסחת בזהירות על ידי הליגה הערבית, כל הזמן שהאמריקאים נושפים לה בעורף ואומרים לסעודים בדיוק איך לנסח את היוזמה כי הם מבינים את ישראל, הם אומרים להם האמריקאים. אם תנסחו את זה ככה וככה, יש לזה סיכוי. ברגע שאתה מזכיר את זכות השיבה, אפילו כמשהו לגמרי מיסטי, כזה לא ברור בדיוק, שידברו על זה, שזה רק עניין עקרוני, ה-DNA הציוני אומר עוד ערבי. אפילו עוד ערבי אחד, אין שלום. זה בעיה, זה גזענות שאצל הליברל הציוני היא אפילו יותר עמוקה, לדעתי, מאשר אצל הימני הציוני. זה התיאור האתני, זה לא תיאור אתני, זה תיאור פנימי שאתה צריך לעשות. לגבי המעמד שעשתה ישראל ב-48,
כן, לדעתי, אדוני, זו אגדה. החטיבות של ההגנה שעסקו בכיבוש חיפה בין ה-21 ל-22 באפריל 1948, היחידות של האצ"ל והלח"י בסיוע של ההגנה שפלשו לתוך יפו, לא ניסו למנוע את העזיבה של הפלסטינים. הם הפציצו את השכונות הערביות במטרה לגרום הרס ופחד, ובעזרת הבריטים הם שלחו מסר שאומר, אנחנו ניתן פתח יציאה דרך שער פלמר בחיפה. אתה יכול לקרוא את זה בספר של קרמלי, לא צריך אפילו שזה תעודות, זה כתוב שם. דוצדית. לא, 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 זה לא הייתה מלחמה. רגע, אדוני, אתה... אני חייתי. אני יכול להיות. באחוז, בסדר. אתה יודע, אם היינו בונים היסטוריה רק על עדות של בן אדם אחד, לא היינו יכולים לכתוב שום דבר. הפלסטינים בחיפה זוכרים משהו אחר ממה שאתה זוכר. אבל אני לא מתייחס למה שהם זוכרים או מה שאתה זוכר. אני אומר לך מה שכתבו הלוחמים היהודים על המלחמה ב-48. הם הציבו מרגמות בחיפה, איפה שהיום נמצא בית חולים רוטשילד. הפציצו עד זוב דם את השכונות הערביות, אמרו לבריטים שהם יכולים לעזוב, וכשהערבים הגיעו לנמל פלמר המשיכו להפציץ אותם. ועשו דבר דומה ביפו. איפה נכנסים עוד פליטים, שאלת? שאלה טובה, אבל לדעתי היא לא מתחילה שם. הנימוק הישראלי הבסיסי שלא לקבל עוד אנשים לארץ הזו הוא נימוק באמת דתי אתני, ששאל קודם על הדת. כן, הוא באמת נימוק דתי אתני. מדינת ישראל מחויבת, אתה לא יודע אם אתה יודע את זה, אתה מחויב לפי חוק לקבל מחר את כל היהודים שבעולם, 12 מיליון. אתה מחויב לקבל אותם. למה הם יכולים לבוא ושישה מיליון פלסטינים לא יכולים לבוא? זאת אומרת שאין בעיה של מחר. עכשיו, האם העניין הזה של הפרדה, אתה יודע, זה נורא מעניין, בדרך כלל השכן החזק אומר לשכן החלש, גדרות גבוהים עושים שכנים טובים. גם הרוכב אומר בדרך כלל לסוס, איזה יחסים יפים יש לנו. אני חושב שהפרדה זה רעיון מצוין ציוני. באמת רעיון מצוין ציוני, וייחוד הפרדה שעטופה ברעיון של שלום, אנחנו פה ואתם שם. ואז רגע אומר אהוד ברק ואנשי מרץ, אתם פה, זה בסדר, אנחנו פה, אבל זה לא רק אנחנו, גם הוא פה. מה נעשה איתו? יש לנו, אני יודע מה נעשה איתו. בתנאי שהוא יהיה 20%. אם הוא עובר את ה-20%, הוא לא יכול להיות. אתה רוצה כל החיים שלך להתעסק במה שהנאצים התעסקו? במי הוא יהודי? כמה יהודים יש? אתה רוצה לספור כל הזמן יהודי? תפסיקו עם זה, תשתחררו מזה. אנחנו היהודים צריכים לדאוג להיות במדינה שלא סופרת אנשים על פי המוצא שלהם, בטח לא דור שלישי, מי היה דור שלישי יהודי ומי לא, ובודקת להם באזורים אינטימיים אם הם יהודים או לא יהודים. ואני בא להסתכל אחורה, אני אף פעם לא מבין גם את התביעה הזו, בייחוד של, זה לא אליך אישית כמובן, אבל אני זוכר ויכוח עם פילוסופים פרו-ישראלים בארצות הברית שאמרו לי, למה אתה מסתכל אחורה? אמרתי להם, אתם מייצגים את התנועה הציונית, אתם אומרים לי, למה אני מסתכל אחורה? אתם דופקים למישהו בבית ואומרים לו, לפני 2,000 שנה גרנו פה, זה שלנו, ומישהו שזרקו אותו לפני 60 שנה, אתם אומרים לו, תפסיק לדבר על העבר. זה כל החוסר היכולת להסתכל במראה, כנראה ביטלו את המראות במדינת ישראל, תחזירו.